אני חושבת שהיום התחושה שחווים באמת כל המחנה הלאומי, הציוני, האוהב העם והארץ, מרגיש איזושהי מידת רחמים שנפרסת מעלינו. ובאמת אנחנו רואים איך כל הכוחות וכמה כוח וכסף וכל החזיתות שנאבקנו מולם, שאנחנו רואים שכל זה לא מצליח. מלמעלה מוליכים פה מהלך שהוא טוב עבור עם ישראל, שהוא מלא רחמים עבור עם ישראל, שהוא מיטיב עבור עם ישראל. הצופים לא יודעים על מי את מדברת, על הפיתורים של גלנט או על הניצחון של טראמפ? אז אני חושבת שזו עסקה כוללת. אנחנו רואים באמת את המגמות, והמגמות הן טובות. אני כאילו בחוויה האישית שלי, אני רוצה שהמידת רחמים הזאת גם תגיע בעזרת השם, ושהחטופים ישובו לביתם. כאילו זה כל הזמן המקום הזה, הכאב הזה שהולך איתנו. ובעזרת השם אני מאמינה שהרוח הזאת שנושבת גם תייצר את הדבר הזה. למרות שאנחנו שומעים מטראמפ גם לפני הבחירות שהוא אמר נפסיק את המלחמה, הוא לא בדיוק תומך בסיפוח ביהודה ושומרון, לא, הוא בעד שתי מדינות לשני עמים, זה לא בדיוק עוצמה יהודית. אז אני עוד פעם, אני גם כשאמרו לי תתפללי, אני אראה טובה בתפילות, זה מה שאני עושה, משתדלת. אז אמרו, תתפללי על טראמפ, ואמרתי, אני מתפללת שהקדוש ברוך הוא יביא לעם ישראל את הדבר שיהיה הכי טוב בשביל עם ישראל, הדבר ואני אומרת, אנחנו יודעים מה עמד שם מנגד ומה הייתה אלטרנטיבה, ואני מאוד מאוד מקווה, אני לא יודעת להגיד לך היום ב-100% שזה הדבר, כאילו, אם זה מה שנבחר, אז אני מאמינה שהכל לטובה. אבל אני חושבת שאנחנו, אם אנחנו נמשיך לדרוש את מה שאנחנו מאמינים בו, את מה שאנחנו רוצים שיקרה פה במדינה הזאת, את השינויים האלה, כי בלעדיהם, ואני חושבת שזה האינטרס הביטחוני שלנו, שאנחנו לא יכולים לסוג ממנו. זה לא משנה מי נמצא שם בממשל ביידן, אנחנו צריכים להעמיד בראש סדרי עדיפויות שלנו את האינטרס הביטחוני והחוסן הלאומי של העם שלנו. ולכן גם אנחנו נמצאים פה עכשיו בדיון הזה כאן, בוועדת חוקה, בנושא המעצרים המנהליים, כי אנחנו יודעים שגם שם הייתה מעורבות אמריקאית ביחס לעצורים המנהליים, היינו צריכים להגיש איזשהם קורבנות מדי פעם, וזה הגיע בצורת המעצרים המנהליים. הפיתורים של גלנט, אני שומע תגובות חריפות, בגידה, לא עושים דברים כאלה במהלך מלחמה, איך את רואה את הפיתורים? אני חושבת שגלנט היה שר ביטחון שמאוד מאוד חלש, ששידר הרבה מאוד חולשה מול האויבים שלנו, שהכיל ביהודה ושומרון הרבה מאוד מהלכים של טרור ושל... כששאלתי אותו על למה דובר צהל באופן עקבי כשמדובר במחבלים מהרשות הפלסטינאית, הוא לא מדבר על השיוך הארגוני שלהם, אז הוא אמר שיש מדרג ברצחנות, וזו התפיסה שבעיניי היא תפיסה שגויה מהיסוד, היא תפיסה מאוד מחלישה. גם הוא אמר דברים ביחס ליכולת שלנו לנצח את האויבים, ואנחנו רואים המסרים שהוא מעביר מאוד מחלישים את מדינת ישראל. השימוש שלו בצווים מנהליים באופן שאין לו תקדים, גם זה משהו שאני חושבת שפוגע, פוגע המסר שהאיש הזה העביר. וההתאמרות במתיישבים והדמוניזציה שנוצרה כתוצאה באמת מאותם מעצרים מנהליים מול אותם מתיישבים, זה משהו שאני חושבת שאני דרך אגב לא אמרתי את זה עכשיו, אני מתחילה, לדעתי אפילו ממש מהשבוע הראשון כשראיתי איך הוא חותם על צווים מנהליים, עמדתי שם ואמרתי, אם שר ביטחון מסוגל להתאמר ולהמשיך להשתמש בצווים הדרקונים האלה כלפי העם שלו, אז הוא רע למדינת ישראל, הוא רע לעם ישראל. ואמרתי את זה בתחילת הדרך שכולם עוד תלו בו תקוות וגיבו אותו, ואני חושבת שהזיהוי, הניתוח הזה שלי בתחילת הדרך היה מאוד מאוד נכון. אני מברכת את השר כץ, ואני חושבת שבאמת, ומקווה שבאמת אנחנו נראה אותו פועל ומבטל את הצווים המנהליים האלה.
ומתחיל לפעול בדרך שהיא דרך לאומית, ציונית, אוהבת העם, שרואה לנגד עיניה קודם כל את טובת עם ישראל ומדינת ישראל, ולא שיקולים זרים כאלה ואחרים.